רבנים למען זכויות האדם הגישו תלונה על הסתה נגד אברי גלעד משום שפיאר אלימות קולקטיבית נגד תושבי הכפר כוסרה. כשאישיות מערוץ מרכזי משמיעה התבטאות כמו אחרון הכהניסטים, הלגיטימציה לאלימות גזענית מתרחבת. התקיפה של נערים מתנחלים מזעזעת, אבל אפילו לפי עדותם של המותקפים היו מתושבי כוסרה שהגנו עליהם. לפי גלעד, גם המגנים הללו הם כעת מטרה לשנאה עיוורת ומוכללת. זה מעוות מוסרית ומסוכן לכולנו.